משהו. שלום לכולם וברוכים הבאים, אני כפיר והיום אנחנו משחקים ברזידנט איבל 7 פרק 9. אז כמו שראיתם בפרק הקודם, הגענו לחדר הזה פה והאח דיבר איתנו בטלוויזיה, ופה מסתבר שהיה את הראש שהיינו צריכים, שהנה הוא לקחת אותו כבר כמו שאתם רואים, כן. ושמרתי את המשחק, לקחתי, אני אשים את זה בחזרה ב... פה, בתיבה שלנו. את זה, לא יודע, כן, זה גם, אוקיי. אז בקיצור, עכשיו אנחנו צריכים ללכת לראות מאיפה זוי ומיה ולהציל אותם. ובתקווה שנצליח לברוח מפה. אז קדימה, בואו נראה מה... בואו נראה מה אפשר... בואו נראה. אוקיי, מה? שם עבר אולי? אוקיי, לא ראיתי את זה. כזה. אוהו, זה כבר לא נראה טוב. אני הולך להיות פה משהו רציני. מה זה יפתח? את הגשר? ומה יש שם? אני לא יודע מה יש שם. תכף נראה מה יש שם. נראה לי... יואו. וואי. אוי ובוי. אוי ובוי. אני לא מתכוון לבזבז תחמושת מיותרת. ממש לא. זוז. אוקיי. זה מלחיץ. אני אסוף אותם וכבר נשוב. אוקיי, אז אספתי חלק מהדברים, עשיתי קצת תחמושת, עשיתי עוד קצת ריפוי, ועכשיו אנחנו ממשיכים קדימה. לא נעלה למעלה, נראה מה יש שם. מקווה ש... לשרוד את זה. אוי, הנה הם.
למה? אל תהפכי למשהו לא רצוי עכשיו, בבקשה. Zoe? Zoe, Not now. We don't have the time. Do you have both ingredients? לא. טוב, אני חייב את היד ואת הזה, ו... אוקיי, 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 אוקיי. בואו ניקח את זה. נראה לי שגם יש לי מקום. יפי, איפה זה? טה-טה-טה-טה-טה-טה. אחד, שתיים, אחרי. קדימה. קדימה. Give me the serum ingredients. Right here. This should be enough, right? If we make him fast enough, my father and Lucas aren't far away. He's coming. Daddy's coming. Lo met? There's enough for two. קדימה, תעשי משהו. So after we make the serum, what's next? There's a boat outside. We'll take it through the swamp. But... None of the vessel get very far without the serum. Oh. Hey, one of those is mine. Holy fucking shit. Get somewhere. Back to the house. What the hell? What the? איפה זה? פה עוד עיניים. פה עדיין. אומייגאד. פאקינג שיט, אין לי תחבושת. אין לי תחבושת.
נו. אוי. I'm not. Hello. Fuck you. Oh. Hello. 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 Meta dein. איפה עדיין? ביד שלו? פאקינג שיט, פאקינג שיט, פאקינג שיט, פאקינג שיט. Fucking shit. I've seen everything. Mazaya. Ethan, this way. נשאר לנו רק אחד, מה נעשה? רק אחד מאיתנו ישרוד את זה? לא. I had to use one of them. There's only one left. There's
There's only one left. There can't just be one left. What the hell are we gonna do now? מה אתם אומרים? מיה? זוהי? מיה? זוהי? מיה? זוהי? טוב, באנו בשביל אשתי... באנו בשביל האישה שלנו, אז אנחנו נציל את האישה שלנו. It's fine. It was foolish thinking I could escape. But Zoe... Go! Both of you just go! Come with us. I'm sure there's someone who can help. This is not home. Apparently, I belong here. סליחה, זוהי. I'll send help. Don't bother. There won't be anyone left to help! סורי. זה הסוף? האם זה הסוף? Ethan, thank you. Who the hell else was I gonna choose? Ethan. Mia, we've been through a lot. We need to talk. You had something to do with all this, didn't you? Look, I just want to know the truth. Ethan, I honestly don't remember. Try. Ma, what's that? Is that the boat? How the fuck did that get here? זה לא הסוף? You're okay. What the hell was that? What the fuck? מה? מה קרה? משהו לא נתן לנו לעבור. אנחנו משחקים את מי עכשיו? איתן? מה? אוקיי. No. Ethan? Ethan! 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 Mala, זה עוזר לדבר הזה. אני מרגיש כאילו אני מתחיל את הכל מחדש. אוי ואבוי.
אין פה כלום. אני לא יודע אם אני גם אמור לקחת משהו שסתם. היא נזכרת כאילו? צעדים. אוי ואבוי, מה זה, אנשים? אני בספק אם אי פעם נצליח לברוח מהמקום הזה. פתוח. לשנייה זה היה סגור. פה באתי? נראה כמו מאיפה שבאתי. שלום. מה זה? זה אנשים שהיו בספינה. אנשי צוות. אולי משהו שם, יש שם משהו? נתתי. או, התחבא ממשהו, ממה הוא התחבא? He's not my child. לא הילדה שלי. אוקיי. מתחיל להיות מלחיץ פה. ציור שראינו של הספינה שהייתה שבורה באמצע הים. מלא אנשים מתים מסביב. הזאת. מה זה? מה זה?
said we could be a family. What are you talking about? You said! Wait! Please. אוקיי, אז אנחנו צריכים לחפש את איתן, ואני שומע צעדים מכל כיוון. סביר להניח שאי אפשר להיכנס לאיפה שהיא הלכה. מה זה? מה זה? שיהיה פה איזה סכין או אקדח או משהו. ביי ביי, שאלה שם. לעשות עם הבקבוק הזה. כדורים. מה יתנו לי שני כדורים? ואני חשבתי שהמשחק יסתיים. טוב, אנחנו נשמור, אני אעצור פה ואנחנו נמשיך בפעם הבאה. אוקיי, אז תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון. אני כפיר, אם אהבתם תעשו לייק, תירשמו לערוץ, זה יעזור לי, באמת שזה יעזור לי, תירשמו, תירשמו, זה יעזור לי, תירשמו, תרשמו לי בתגובות אם אהבתם, אם אתם רוצים לראות עוד משחקים, אני אשמח אם תרשמו לי גם. בכל מקרה, אנחנו מסיימים כאן, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!